ניקח בצלים, נעשה להם חתך ונרתיח במים רותחים. ניקח 400 גרם בשר טחון, חופן סלרי, 2 עגבניות חתוכות דק ואת התבלינים שרשמתי למטה. נוסיף כוס אורז, 2 כפות רסק, אחד אחרי השני. נערבב וסחרוף טוב טוב. ניקח בצל, נחלוט אותו, נשים חופן יפה, נעשה כדור יפה, נשים אותו בבצל, נסגור, נכניס לסיר בתים, לרוטב 2 כפות רסק, 3 כפות סילן, ואת התבלינים שרשמתי, פפריקה, פלפל, כמון, מלח, 3 כוסות מים. נשקשק את זה טוב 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 טוב, שלא יהיו גושים, ונסדר את זה מעל. אני הוספתי גם פלפלים חריפים מלאים.